יש לנו מזל, חייל. נצחת ישר על הסטוקרים וחסר אותם על ההתחלה. אמא שלנו בגבס, הזונה הזאת שעבדה אותם. ננחת על קן של סטוקרים ליד 3 עצי שריקרים ושתי בייל טייטן. וואי, זה הכי גרוע, אתה לא יודע איפה לשים את הראש שלך. לא, זה פשוט להיכנס לתנוחת עובר ולחכות. כן, ולבכות. לא, זה פשוט לסבור עד 10 ואז להגיד, תורידו אותי. טה טה כן, שלום, תעשה לי בבקשה 1 בייל טייטן, 1 ללנדינג זון 1. לא, עכשיו תעשה את זה במבטא מרוקאי. לפני שאני אסתכן ככה, לפני. איזה משחק מעיף. מאוחר מדי. כפרה, אני בת 44, די, אני זקנה. או, thank you. על הצ'ארג'ר. יש לי משהו בשבילו. על השריקים! בני, אמרתי לכם. בני, תטפל בהם שלך, אין לי כוח. יש לי לטפל בעצים, אבל לא בהם. בעצים יש לי גם. עדיין לא החלפתי את הנשק, אוקיי. אתם סתם לא מאמינים לי שאני אומר לכם מה יקרה. אין נביא בעירו. הצ'ארג'ר אני הולך יושב לי להציל. על הטיל. הצ'ארג'ר יושב לי על הטיל. אני לא יכול להגיע לטיל השני שלי. 500 על הטייטן, בורח. לא, אני לא מורידה כלום. תחזיר לו את הטיל. אני לא מורידה כלום. אני לא יכול להגיע לטיל, הוא שוכב על זה. איפה הכנים שלהם? ראיתי. הוא התפגר על הטיל. אני אמרתי, אני תמיד אומרת, לא להוריד כלום, רק אנחנו לא יודעים איפה אנחנו נמצאים. אבל זה לא נכון. הוא התפגר לי על הטיל האיפה דמייר לזה, הוא אפילו... איך לדמייר, אני אטפל בקן המזדיין הזה, בסדר? אז שאתם תגידו. אני ממשיך לזה של הסיפורים. אני הולכת לשם. אל תנסה סוף סוף, תודה רבה. למה? למה? אתם באחרון? זהו, מת? 500 על הטייטן. 500 על הטייטן. נו, באמת! אבא שלך. בואו תרדו על הטייטן. 500 לא עזר שם. לא פגע בו. אני עליו. תרדו עליו אם אתם יכולים. אוי, לא הצלחתי. היה כל כך קרוב. זהו, מת. טוב. וואו, כמה הם. נייס. וואחה. אוי, יש שם עוד זה, הנה עוד אחד, רגע, אבל אני חייב ללכת להביא את הגיר שלי, יש מצב שאתם באים גם איתי? אני. אני אמרתי לכם, לא להוריד שום דבר, עד לפני שאנחנו מנקים את האזור. לא היה ברירה, לא הייתי חייב להוריד את העץ של האלה. טוב מאוד. יש פה שיט, לא יודע של מי זה. הנה זה שלי, כן. לא, יש עליי צ'ארג'ר, לא צ'ארג'ר יהרוג אותי, מה שעשריתי וזה אותי, אוי יופי. איפה אתה איתו? לא, אוי, מצאתי את העץ גם. איך רואים שאני אישה? אני עושה הרבה דברים במקביל. הנה העץ. או, לקח. אומייגאד, אלוהים ישמור, אני צריכה סופליי. תראו, אני כבר מפחד לראות בהם, הם כל פעם נופלים עליי והורגים אותי. כן, כן, אם הוא צולל לכיוון שלך, אתה צריך כאילו... get the fuck out of the house. טוב, אני הולכת למקום בריץ', לא מאמין. יש לי מקום שקט, יש חיה כזאת במקום הזה? כן, מה אנחנו... יש פה נס די גדול אם אתם רוצים להגיע לכאן.
ציוד. לא, יא זין. זה די קרוב אלינו. וואו, אני בצד השני של המפה. וואלה, יופי! לא, אני רואה את זה בדיוק סופליי, לספין על זוגג. צ'ארטר. לא! מה? אחי, גם לי עכשיו משהו נדפק עם האייזר.